שלום, אני יעקבה, אני גרה בלגזרק, אני הולך לבית הספר בתיקון שיקגו, אני בכיתה 11, אני אוהב ללמוד אומנות בעברית, אני עושה את שיעורי הבית שלי בבית אחרי בית הספר, אני לומד אומנות בבית הספר לאומנות, אני אוהב לאוכל, אני אוהב שוקולד וסלט, אני אוהב לאוכל פיצה. יש לי הרבה חברים שלי הם ג'ף וסיפי ומדליין וגייב. אנחנו מדברים על בית הספר ואוהב. אני אוהב לקרוא. אני קורא ספרים בבית הספר. אני אוהב מוזיקה. אני אוהב מוזיקה טכנו ומוזיקה פופ. אני יכולה לישון בעושה 10. אני אוהב לישון. בשבת אני נוסע לשול. אני הולך שול לקם קיץ טוב מאוד.